שלום לכולם, אנחנו השבת לקראת פרשת שופטים, פרשה מרובה במצוות, בעינים שונים, בענייני החברה בעיקר, ואחד הדינים החדשים הוא דין עדים זוממים. כתוב שעדים שמעידים שקר ונתפסו על מישהו, ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו, ובעלת הרע מקרבך. מה שהם זממו לבצע, העונש הזה מתגלגל על העדים, והם מקבלים את אותו עונש שהם זממו לבצע למישהו אחר, בטענה שקרית. הדינים של עדים זוממים בעיקר מנוסחים במסכת מכות, אבל הדין הזה של זוממים הוא דין מאוד מעניין, שכבר את פרשני המקרא העיר. הרמב"ן פה אומר, ודרשו השופטים והנה את שקר העד, לא פירש הכתוב, איך יודעים שהוא שקר? איך יודעים בוודאות שהעד שלפנינו הוא עד שקרן? כן? אומר, ולא, הרי יכול להיות שאפילו אם יבואו שני עדים יעידו משהו מסוים, שני עדים יגידו נגדה משהו הפוך, עדיין אין ודאות שהראשונים שקרים, הראשונים שקרו. איך נדע בוודאות? עונה הרמב"ן, ועל כן באה קבלה נאמנת פרשה כי הזמה תהיה כשיאמרו ביום פלוני עמנו הייתם. והטעם כי העדות הזאת היא על גוף העדים, והם אינם נעמדים על עצמם לומר לא עשינו כך, שיכולים לומר שהרגו את הנפש וחילו שבת. אומר רמב"ן חידוש מאוד מעניין, אומר מה זה טענת הזמה? זמה, טענת הזמה זה שני עדים באו והעידו על איזשהו נניח רצח, ובאו שני עדים אחרים ואמרו איך עדתם על הרצח, הרי עמנו הייתם במקום אחר לחלוטין. ברגע ששני העדים השניים באים ואומרים אתם לא יכולים להעיד בכלל כי הייתם במקום אחר באותו זמן שתיארתם את הרצח, אז הם שקרנים. אומר הרמב"ן זה כמו שיבואו שני עדים ויאמרו על העדים הראשונים שהם עדים פסולים כי הם חילו שבת, כי הם לא ראויים לעדות, אז העדים השניים נאמנים כי הם מעידים על גוף העדים. אז גם פה בדין ההזמה רק הטענה של עמנו הייתם, שזה טענת שקר ודאית, אתם לא הייתם פה, הייתם עמנו, לא יכלתם לראות את הרצח שהעדתם עליו, לכן הם נחשבים עדים זוממים, ולכן פה מתקיים דין ההזמה שמה שהם רצו לבצע מתגלגל עליהם. רש"י כותב לנו פה דרשה שלא מופיעה בש"ס, עובד נכנס לזה יותר, אומר כאשר זמם ולא כאשר עשה, מכאן אמרו הרגו אין נהרגים. רש"י מביא את הביטוי השגור, עוד פעם אין דרשה כזו, כאשר זמם אבל לא כאשר עשה. ולכן זה כן כתוב בגמרא שאם הרגו, אם באמת שני עדים העידו על מישהו שרצח וכבר הוציאו אותו להורג, ואז גילינו שהעדים שהפלילו אותו לשקר ובאמת הם היו עדים זוממים, אם הם ביצעו הרגו אין נהרגים, הם לא מקבלים את העונש עליהם. מדוע? אומר הרמב"ן, והטעם בזה בעבור להיות משפט העדים המוזמים בגזירת שליט. יש פה איזושהי גזירת מלך שאנחנו מעמדים לשני העדים השניים שהם מזימים את העדים הראשונים, שהם שניים ושניים. והנה כאשר יבואו שניים ויעידו לראובן שהרג, ויבואו שניים ויזימו אותם עדותם, ציווה שיהרגו, כי בזכותו של ראובן שיהיה נקי וצדיק בא המעשה, אילו היה רשע, לא הצילו השם יד בית דין. אבל אם נהרג, נחשוב שהיה אמת. אומר הרמב"ן טענה מאוד מעניינת, שאם באמת הבן אדם הזה נהרג, מאוד אחרי זה גילינו שהעדים המפלילים הם עדים זוממים, הם עדים שקרנים, עדיין לא נהרוג את הזוממים. מדוע? כי אם בן אדם הנדון הזה מת, כנראה הקדוש ברוך הוא גלגל שהיה מגיע לו באיזושהי קונסטלציה למות, וזה לא לגמרי דבר רע שאותו נדון מת, מגיע לו למות מאיזושהי סיבה זו אחרת. אם נהרג ראובן, השם לא יעזבנו בידם, השם לא יגלגל משפט אי צדק על ידם. ועוד שלא ייתן השם השופטים הצדיקים העומדים לפני המשפט דם נקי. המשפט האלוהים, המשפט הוא חלק מהופעת השם עלי אדמות, ולא ייתן לדם נקי להישפך. זאת הטענה האמונית של הרמב"ן, למה אם אותם עדים זוממים כבר הרגו את הנדון הם לא נהרגים, כי כנראה הקדוש ברוך הוא גלגל את זה. המאירי מוסיף עוד שני סיבות. אומר המאירי, למה אם הרגו אין נהרגים? בכל מקום הגאונים כתבו הטעם שמאחר שהרימו שלא בשעת חימום והוכפלה עבירתם ברציחה, אינם ראויים לכפרה. מאוד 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 מעניין. כאשר העדים הזוממים גם הצליחו לבצע את זממם וגם להרוג את אותו נדון, אומר המאירי, הם לא ראויים לכפרה, בשם הגאונים. זאת אומרת, זה שנהרוג אותם, זה לא יכפר על האבון החמור שלא רק שהם זממו לעשות, הם גם ביצעו את העבירה שהם זממו. אז המיטה לא מספיק תכפר. זה חלק מתפיסה כללית, שהעונש בהלכה הוא נועד גם לכפר על העובר. אז לכן העונש מתאים כאשר זמם, אבל אם הם גם ביצעו, אז העבירה חמורה מדי, והעונש קל מדי, ולא יכפר על
על החטא שהם עברו. זה טענה של המאירי, הוא מוסיף טענה נוספת מעצמו. אומר המאירי, ומקום מקום נראה לי, שאין הטעם אלא משום זילות עד הבית דין, שלא יתפרסם שיהיה מכשול, יצא מתחת ידם להיות נהרג בשקרות, והשומעים אומרים שזה הראה להם במיעוט דרישה וחקירה. אומרת טענה מאוד מעניינת, שהסיבה שלאחר, אם העדים הצליחו והרגו את הנדון, הם לא נהרגים משום הפגיעה בבית דין. כי אז מערכת המשפט תהיה מזולזלת. כולם ידעו על זה, שמערכת המשפט טעתה, והרגה אדם לחינם, כנראה הם לא שופטים רציניים וכו'. זה באמת חידוש מאוד מופלג. לכן הם הרגו כיוון שחוששים לזילות, למעמד של הבית הדין, לא מעוררים את הדין הזה מחדש, ואם הרגו אין נהרגים. כדי לשמור על כבודם של הבית דין, שפסק פסק דין בטעות. פסק דין בטעות, עדיין צריך לשמור על כבודם, ככה טוען המאירי בטיעון השני שלי. עכשיו נראה את המקור באמת איפה הבאנו את ההרגו אין נהרגים למקור הזה. זה המשנה במסכת מכות. אין העדים זוהמים נהרגים עד שיגמר הדין. שראה צדוקים אומרים עד שיהרג, שנאמר נפש תחת נפש. אמרו לו חכמים, והלא כבר נאמר, כאשר זמם והלא אחיו קיים. יש ויכוח פה בין הפרושים לבין הצדוקים, הכופרים, שלפי הטענה שלנו, של הפרושים, צעדים זוהמים יכולים לקבל דין הזמה כאשר עוד לא נגמר הדין. לפני ביצוע הדין, כמו שאמרנו, כאשר זמם ולא כאשר עשה. והצדוקים אומרים לו, עד שיהרג בפועל, נפש תחת נפש, רק שנהרג, הפוך מאיתנו, אז הוא יהרג. אומרת הגמרא, טענה ברבי אומר, לא הרגו נהרגים, הרגו אין נהרגים, כמו שאמרנו מקודם, הרגו אין נהרגים. האם זה נכון, זה מפורש בברייתא, שאם הצליחו להרוג את הנדון, העדים זוהמים לא נהרגים אחרי כן. מה יהיה בממון, אם העדים הזוהמים הצליחו לחייב משום ממון, ורוציא את הממון, ואז גילו שעדים הללו שקרנים, או במלכות, עדים העידו על מישהו שהוא אכל חזיר, ואותו בן אדם קיבל מלכות, ואז גילו שעדים הזוהמים הללו הם שקרנים, ממנו הייתם, לא היו בכלל באירוע. האם גם פה נגיד, כיוון שהוא שילם, או כיוון שהוא כבר לקה, זהו, לא נוגעים בעדים, או שזה דין מיוחד במיטה. אם הרגו, אין נהרגים, אולי בשאר לא. אז פה יש מחלוקת גדולה בראשונה. אז יש תוספות בסדר בבא קמא, אומר פירש ריבה, אפילו שילם על פי העדים זוממים, חייבים, זה לא שייך במועד כאשר זמם כאשר עשה, כי אפשר בחזרה. אומר התוספות, וזה כך נקטים באמת רוב הראשונים, שאם עדים זוממים צריכו להוציא ממון מא' לב', ואז גילו שאותם זוממים הם שקרנים, באמת א' לא היה חייב לב', פה נגיד לעדים הזוממים כן לשלם, למרות שכבר התבצע התשלום, כן, לדוע, כי ממון איתי בחזרה, אפשר בחזרה, דהיינו, הרי ממון, שאני שילמתי למישהו ממון, אפשר אחרי זה להחזיר, עברה בנקאית, חזרה את הכסף, העסק הוא הפיך, וכיוון שעניין הוא הפיך, זה לא נחשב שהעדים עברו את כאשר עשה, כי ניתן להחזיר את המעשה אחורה, להחזיר את הכסף, וכיוון שממון ניתן להחזיר אחורה, אומר התוספות ורוב הראשונים כך נפסק להלכה, שגם אם שילם על פי עדים זוהמים את הממון, הממון יוחזר, אחרי שגילינו שהעדים שקרנים, יוחזר לבעלה, וגם העדים זוהמים ישלמו את הכסף לזה שרצו להפליל אותו ושישלם על חינם, ויאנשו העדים זוהמים, כמו שממון ישנו בחזרה. אז בממון באמת הדין הזה לא עובד. מה לגבי מלכות? האם באמת העדים זוהמים שהעידו על מישהו שהוא חייב מלכות כי אוכל חזיר? האם, ואחרי זה גילינו שהם שקרנים, האם הם ילקו או לא ילקו? פה יש מחלוקת מאוד מעניינת בין הרמב״ם לרייבד. הרמב״ם הלכות עדות אומר, נהרג זה שהעידו עליו, ואחר כך הוזמו אין נהרגים, כאשר זה לא כאשר עשה. טוב, זה אמרנו פשוט, הרגו אין נהרגים. אבל אם לקה זה שהעידו עליו, לוקים, הם כן ילקו. וכן אם יצא הממון, יד זה לזה בדיון שחוזר לבעליו של מלכות. אז הנושא של הממון, הרמב״ם מסביר כמו התוספות, זה ברור שממון ישנו בחזרה, אבל הרמב״ם אומר שגם אם לקה אותו בן אדם על החזיר וגילו שהם שקרנים, הם ילקו. ועל זה כותב הרייבד, אמר אברהם שיבוש הוא זה, כנראה הוא משיג על דין המלכות, מה פתאום? הרי לכל המלכות זה הרבה יותר דומה למוות, כמו שאם בן אדם נהרג לא מענישים את הזוממים, הוא הדין אדם לקה, כבר זהו, הגב שלו כואב מהמלכות, לא מענישים את הזוממים. למה הרמב״ם אומר שאם לקה עדיין, אפילו אם הוא לקה, העדים הזוממים ילקו. לכן המערבת שיבוש הוא זה.
בא הכסף משנה, מביא הסבר מה הסיבה לחלק בין מיטה לבין מלכות. אומר הכסף משנה, ואפשר לתתם לרבינו, לא אמרים להם כאשר זמם ולא כאשר עשה, אלא איך שנהרגו, זה גדול עוונה מנסו, אין ראוי מידת בדין תחפר עליהם. אז בעצם כסף משנה משתמש בטעמים שראינו במאירי, שאומר שהעונש לעדים זומים הוא סוג של כפרה, אז באמת הוא אומר שברגע שביצעו את ההריגה, לא ראוי, גדול הבנה מנסו, ולא ראוי שהתכפרו במיטה. אבל זה דין מיוחד שביצעו את זממם והרגו בן אדם חף מפשע. אבל בעונש אחר, במלכות לדוגמה, באמת גם אם לקה, אפשר שילקו. אז רק חומרת המוות היא גרמה להם לא להתכפר במיטה כנגד. זה הטעם הראשון של הכסף משנה בסברת הרמב״ם. ועוד יש לומר טעם אחר, שמאחר, זה דומה לרמב״ן שפתחנו בו, שאלוקים לצו ועדת אל. אילולא היה חב מיטה, לא היה מניח הקדוש ברוך הוא שתאבד נפש אחת מישראל. ומאחר שהניח הקדוש ברוך הוא לבית דין שיסכימו להרוג, לקח אין לעדים משפט מוות, מה שאין גם במלכות. אז הוא מעמיד אותנו על נקודה מיוחדת במוות אחרת, בעונש מוות. עונש מוות הוא עונש מאוד מאוד חמור. השם ניצב עם השופטים, כמו שראינו ברמב"ן, ואם באמת האדם הזה יצא להורג, כנראה יש סיבה מסוימת. הקדוש ברוך הוא יושב עם השופטים, וגם אם האירוע שהוא דיווחו עליו בשקר והוא לא רצח את פלוני, כנראה לאותו נדון מגיע המוות. השם לא יהרוג נקי, שהוא יושב בעדת הדיינים, ואם השם מניח, כנראה מגיע לו, ולכן ממילא, אם הרגו, אין הרגים. אבל זה רק חומרה בדין מוות, רק חומרה בדיני נפשות. אבל במלכות, אומר הרמב"ם, גם אם לקה, אותו נדון לקה, הרי הם מלכו. זה עדיין לא חמור כל כך, כמו העניין של תהרג נפש על חינם, ולכן זה דין מסוים בנפשות, אבל במלכות, אם לקה, הם לוקים. על כל מקום צריך לזכור שהרייבל חולק על הרמב"ם וסובר שכן מלכות דומה למיטה, ואם לקה אותו נדון, אז כבר הם לא ילקו, העדים הזרימים. רב חיים מבריסק, יש לו פה שיעור גדול על הרמב"ם, והוא בדרכו למדנית מביא הסבר שלישי לרמב"ם, והוא אומר דבר מאוד מעניין, וצריך יותר לחשוב עליו. אומר, נראה חלוק מלכות ממיטה וממון, חייבן ממון במיטה, אין החילוק אלא חייבו ממון ומיטה. מה שאין כן מחויב מלכות, עצם החיוב משווה למלכות שזה נחשבת מלכות. והיינו משהו התקיים בו ונקלע. אומר הרב חיים, יש משהו ביוחד במלכות. מלכות, הנקודה, היא לא התוצאה, כמו אולי במוות, שאדם ימות וביארת הרע מקרבך. הנקודה במלכות היא, עצם מעשה המלכות היא המשמעות. מעשה המלכות הוא מכות שמביאים לו הבית דין. כמו שכתוב במדין מלכות, ונקלע אחיך לעיניך. כיוון שאדם לוקה מלכות כאשר עובר עליו, הוא חוזר הלכתית להיות בגדר אחיך, הוא כבר לא רשע. אבל המלכות צריכות להתבצע על ידי בית דין. ואת המעשה, האקט הוא חשוב. במיטה ובממון, היינו התוצאה. במיטה שהוא יצא להורג, שימות, בממון שהכסף יגיע למי שצריך להגיע. מלכות, המשמעות שלו הוא ההליך עצמו. הבית דין מקים או מקלים, כמשון דושה, את אותו נדון, ועל ידי זה אותו נדון חוזר לכלל אחיך מאותו רשע, כי עובר עבירה חמורה, חוזר לגדר אחיך. אומר רב חיים מבריסק, לפי זה ברמב״ם, שלפי זה יצא, שבאמת עם אותו נדון, אנחנו מגלים עכשיו שהוא לא אמור לקבל מלכות, נמצא שבית דין לא הלקה בכלל, כי התברר שכל הדיון בבית דין היה דיון שקרי, והבית דין שהיכה את אותו בן אדם, הלכה אותו כי הוא אכל חזיר, בעצם הוא לא אכל חזיר, בעצם הבית דין לא הבית דין, זה סתם אנשים שהביאו חבלות לאותו נדון, הם לא קיבלו לו מלכות, כי במלכות הנקודה היא בית דין צריכים לפעול בו מלכות, והתברר שהם הביאו לו סתם חבלות. מילא, יש פה כאשר זמן ולא כאשר עשה, מרב חיים, ולכן העדים לוקים, למרות שהתבצע בו המכות, כי מרב חיים, ברגע שהתברר שהוא לא היה מוכב מלכות, אז בעצם אותו איש לא קיבל מלכות, אלא קיבל מכות, סתם מכות, חבלות באלמה, ולכן ניתן להעניש את העדים בעונש שהם זמים מול לעשות. האבן ישראל הרב פישר מביא הסבר אחר, הוא אומר, פשוט מאוד, הוא אומר, נראה בדעת הרמב״ם, לא פטרין ידי הזמם מכאשר זמם, אלא הפטור הוא מלאחיו, והבאין הנחיו קיים, כבר הוא מסר את הכל. יש, הרמב״ם למד לימוד אחר, כתוב, עשיתם לא כאשר זמם לעשות לאחיו, לאחיו, אומרת הגמרא, והרי אחיו קיים. בדין לא מזוממים מתבצע כאשר אחיו, הנדון, דיינו, בחיים. אבל אם הרגו, כבר האחיו לא בחיים, פה לא התחדש דין ההזמה, ומילא הרגו, אין הרגים. אומר הרב פישר, שזה גזרת הכתוב באמת במוות,
כיוון שצריך לעשות לקשר זמה ולעשות לאחיו, זה בהנחה שהאח קיים, הרגע שהאח הזה, הנדון מת, לא מתבצע דין ההזמה. אז ראינו פה באמת קצת את ההיגיון של דין ההזמה, המקור שלו, והמשמעות השונות מתי מפעילים כאשר זמה ולא כאשר עשה שבת שלום.